שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדויות שבעזרת השם נעשה אחרי זה. כולם יהיו מוקדשים לרפואת רבת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד עשה בנסודות שלא היה סבן סבר? לכאורה זה אמור להיות בדיוק הפוך. לכאורה סבת סברת זה היה הרי סבת נכון לסבות וערב סבות. לכאורה סבת סבר זה היה אמור להיות מיוחד. אבל גם הסבת הזאת הייתה סבת מיוחדת. למה? כי הפרשה שלנו זה פרשת נשא. ובפרשה שלנו אז כתוב את התפקיד של בני גרשון ובני מררי. וכתוב כל מיני, כתוב גם את ברכת כהנים. וחוץ מזה כמובן שהסבת הזאת זה פרשת נשא. אז עוד נרחיב בהמשך. אז חוץ מזה הצבוע הזה זה הצבוע הראשון של הקמפיין הרשמות לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. ובעצם כל הקמפיין הזה זה כדי לעשות את הלכת היפות שמיינו שוכח אותו. כי הבעל שם טוב הוא כתב לגין שלו רבי גרשון מקיטוב שבראש השונה הוא עשה עליית נשמה והגיע עד להיכל של הרבי. עובד נשמע לתא מציח את הרבי
מטרת העם מתגלה. אדם מצליח אמר לו לרצו יפות ממנו תוך החוצה. מה זאת אומרת? זה מתי שהחסידות תגיע גם למקומות הכי נמוכים בגשמיות, עד אני אתגלה. זה מה שהמשיח אמר לבעל שם טוב. והרבי אומר בדבר מלכות בשנים של תשנ"ן א' ושל תשנ"ן ב', שזה בעצם השיחות האחרונות שזכינו עוד לשמוע מהרבי. אז הרבי אמר שהגאולה היא כבר פה, וזה גם מה שהרבי אמר לרב מרדכי אליהו על הבשולים שעוד מעט נתראינו לצלו קפה עם סיוון. עוד כמה שבועות זה ההילולת של הרב מרדכי אליהו, התאריך כ"ה סיוון. והרבי אמר לרב מרדכי אליהו שהגאולה כבר עומדת על הסף של הדלת והיא מחכה לכל אחד ואחד מאיתנו שאנחנו נפתח את הדלת וגם כמובן את העיניים ונכניס אלינו את הגאולה. ויין גם את הסיפורים מאליהו הנביא. שרבי יהושע בן לוי הוא שאל את אליהו הנביא איך אפשר לבט את המשיח. אז אליהו הנביא אמר לו, תלך לצהרומי וכל פעם ותראה שם אנשים עניים מחליפים תחבושות. אז אם אתה תראה מישהו ששם אז אם אתה תראה
מישהו ששם בתור שנייה מוריד כל פעם עד אותו תדע שזה המשיח. ולמה הוא מוריד כל פעם? כדי שכבר אם יקראו לו אז זה לא יתקב. אוקיי, הוא הלך לשמה ובאמת ראה את העניין, ואז הוא שאל אותו, אימן תלכון שימר, מתי אתה תבוא, מתי אתה תבוא, ואז אמר לו, היום, והתרגן, הוא אוכל בגדים וחכה, טוב, עבר יום ולא בא. ואז הוא פגש אותו רבי יהושע בן לוי. הוא פגש את אליהו הנביא ואז הוא אמר לו, עבדת עליי בשפה שלנו, אתה עבדת עליי, אמרת לי שהמשיח הוא בסרומי. אוקיי, אני פגשתי אותו, אני שאלת אותו מתי אתה בא, ואתה אמר לי היום. והנה עבר יום ולא בא. אז אליהו הנביא אמר לו, הוא התכוון היום אם בכל עת ישמעו. והרבי אומר שהפסוק הזה כבר התקיים היום. למה? כיום אין אחד שאולי בגדר של ראש בלי תפילין. בפרט אחרי המילים של התפילין של הרבי בשנת תשכ"ז במלחמת ששת הימים, אז הרבי התחיל בעצם את המבצעים. עד אז לא היה מבצע תפילין, מבצע מזוזה, עד אז לא היה את זה. אבל מי שבעצם התחיל את זה ודאג לזה, זה היה הרבי מלובביץ'. ונגבו ימו וקימו את הפניו ונגבו
אז התחלנו בזה שהפרשה השבוע זה פרשת נשא. וכידוע שהיום יש אנשים שמפחדים מהיהדות שלהם. אז נספר סיפור על הרבי הריין. חמיב של הרבי נשליטה. הסיפור שלו בעצם. הסיפור זה ככה. שבאחד הפעמים שחקרו אותו הרי החוקרים הם היו ממשפחות חסידיות היה את לולה ואת נחמנסון אז הם היו חבדניקים שעזבו ו הצטרפו לה כגבי, מחסמם. אז באחד הפעמים שחקרו אותו, אז אחד החוקרים הוא שם אקדח על השולחן ואמר תאמין לי השעשוע הזה הוא יכול להפחיד הרבה אנשים האקדח ולגרום להם לדבר אז הפרידיק רבי, הרבי הריין אמר ככה, השעשוע הזה
יפחיד הרבה אנשים שיצטיין להם שתי עולמות. עד שעשו את זה יפחיד אנשים שיצטיין להם שתי אלוקים בעולם אחד. אבל אני שיש לי שתי עולמות, את העולם הזה ואת העולם הבא, ואלוקים אחד, הצעשוע הזה לא מפחיד אותי. ככה הוא היה. הוא לא פחד מכלום. ושם זה לא כמו היום. היום עוד איך שהוא... אמנם היום יש עדיין אנשים ששונים את התורה ואת היהדות, אבל היום זה לא היה כמו אז. אז ברוסיה הסובייטית, אם אתה היית נתפס מלמד ילדים, אם עכשיו היינו ברוסיה הסובייטית והיו תופסים אותי עכשיו עושה לכם התוועדות כאן, אז היו צורכים אותי לכלא, וייתכן ולא הייתי חוזר. ואם מישהו היה חוזר משם חי ובריא, זה כבר היה בגדר נס. אז מה למדים מהפרשה שלנו? קודם כל, מהשם של הפרשה, פרשת נשו, להיות גאים שאנחנו צריכים להיות יהודים. חסני דקבדנו חייל הלבבינו. כתוב בתפילה בבוקר, כתוב ככה, כתוב אשרינו מה טוב חלקנו ומנעם גורלנו ומה יפה ירושתנו. אומרים את זה אשרינו שאנחנו יהודים, מה טוב חלקנו שאנחנו חסידים ברוך השם.
ומוננו גורלנו ומלף ירושתנו שאנחנו חבדניקים. זכינו להיות חבדניקים. עשינו התוכחנו היומנים הגבורנו ומויפה שנותינו עשינו בתוכחנו ומויפה גבורנו ומויפה נגמור את ההתוועדות המיוחדת שלנו. התוועדות ערב סבת פרשת נטו. בתקווה גדולה שעוד עכשיו נתקע כולנו ביחד להתוועד עם הרבי. בעיר הקודש, שדה בירושלים, בהר הקודש, שדה בהר הבית, עדיין לא, עוד לא נגמר. בעיר הקודש, שזה בירושלים, בהר הקודש, שזה בהר הבית, ובבית המקדש השלישי, ותכף מיד מאמין, לחיים ולברוכה.